אז מה קורה חברים? אני מתן ואני חדש בסרטונים. השם שלי הוא מתן ואני אשמח שתרשמו לי את השמות שלכם בתגובות. אז בואו נתחיל בסרטון. אוקיי חבר'ה, מי שמכיר בלוקסרוט או מי שלא, זה הזמן להכיר עכשיו. משחק מאוד כיף שאני משחק בו כמעט כל כך הרבה פעמים. אז יאללה, בואו נתחיל לשחק בו קודם. ואחרי זה ניגש לכל העניינים האחרים, לעבור לים השני, לעבור לשלישי. קודם בואו נראה איזה כוחות אפשר לקנות היום. אני די בטוח אבל שיש פה מישהו אחד בתגובות שיגיב, אני מכיר בלוקסרוט. הוא המשחק הכי פופולרי בעולם, ברובלוקס. ונלך בינתיים לפריסון, לכלא. הוא דבר שאפשר להשיג בו הרבה כסף. מאוד קל, מאוד פשוט גם. אז בואו נלך לשם קודם. וחבר'ה, מי שרוצה לפרגן בסאב ולייק, זה ממש יעזור לי לעלות לכם עוד תוכן וכל מיני עניינים אחרים בשביל יוטיוב. אז יאללה, בואו נמשיך. אז אוקיי חבר'ה, הגענו לפריסון. אני מניח שאין פה בוסים, אז בואו נעבור שרת. זה משהו שאני תמיד עושה במקום לחכות, אני לא יודע למה. זה יותר קל מאשר לחכות, כי לפעמים הם הורגים את כל הבוסים פה. ואז לוקח להם הרבה זמן להזדמן. אז אני כל פעם עובר שרת בשביל לבדוק אם יש את הבוסים, ואז אני אהרוג אותם במקום שהם יהרגו לי. הנה, רואים? יש פה רק בוס אחד ששמה. רגע, אני אקיף לכם. רואים שמה? אז אוקיי, בואו נהרוג אותו. הזדמן בוס אפילו יותר טוב. אז בואו נהרוג אותו קודם, ואחרי זה את האחרים. אוקיי, עכשיו את וורדן, איך שלא קוראים לו. ובואו אחרי זה נמשיך בעוד תוכן ועניינים יותר טובים. נצטרך לחכות לעוד הרבה בוסים בהמשך הסרטון. עכשיו בואו נלך לים השני. אוקיי חברים, ממנו הולכים לים השני. בואו נלך כמובן. כפי שאתם רואים, אנחנו עכשיו בים השני. אז בואו נמשיך בסרטון הזה. סרטון מאוד ארוך בינתיים. ואני שמח שאם יהיה פה צופים, כל כך הרבה צופים, אני יכול כבר לתת לכם כל כך הרבה סרטונים, כי אני יודע שאתם תאהבו אותם. וזה הכל. אז בואו נמשיך פה בסרטון. עכשיו בואו לא ניקח סתם איזה משימות, פשוט נהרוג וזהו, בלי לעשות כלום. שזה גם יהיה יותר כיף ככה. באמת. אוקיי, בואו נמשיך לכאן עכשיו. אוקיי, בוא נמשיך עכשיו איתך. ועוד מעט אנחנו נלך לכל מיני מקומות, למשל של פיקטורי, שזה בעצם, יש לו שתי שמות, גם קור וגם פיקטורי. זה לא אבל כל כך משנה. בא לי להראות לכם בן אדם סודי שאפשר לראות גם בים הראשון, אבל שהוא ברמה 600, משהו כזה. היי, נפלתי. הנה, רואים? קוראים לו פיקטורי.
טוב, נחזור אליכם שאני אעלה. בקיצור, לא הצלחתי חבר'ה לעלות לשם, אז פשוט בואו נמשיך עם ההריגות. מי זה? מה עושה כאן? לא, זה רק לי כוח. מה העניין? אבל יש לי את זה, אז לא, אתה יכול לקחת את זה בחזרה. כן, תברח. אוי! מה עשיתי לך? מה? אוקיי חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.